איזו שנה מתחילה? ח' ב' ל' ז'. מה? סוזוקי פותחת את השנה חפלז. בואו להנות ממחירים אטרקטיביים, טריידין המרה ותנאי אשראי לכל דגמי סוזוקי בכל אולמות התצוגה. המבצע עד 23 בספטמבר. סוזוקי, בחירה חכמה. כוכבי 9955. אספקה לחג, כפוף לתקנון. איזה נעליים צבאיות לנשים נקראו על שם ראשת ממשלה, והזמן מתחיל עכשיו. איזה נעליים צבאיות? 20. כן. על שם, רגע, ראש ממשלה. לנשים, נעליים צבאיות, ראש ממשלה. כן. ראש ממשלה או ראשה?